תורתי את כה מושלמת ואין בך כל טעמה, את עליי שומרת כשאני איתך נשאר. אבקש אותך בכל מקום ולהתשכימי גם לפני אור היום, מחכימת ונותנת בכל דרכייך שלום. כי אם צמא אני זה לא למים, צמא לדבוק במצוותייך, שתראי לי את כל דרכייך ותגלי לי את סודותייך. לאורך לא יושבה שום ערך, כי אותך יצר המלך. חכמה ומושלמת את תורתי, ואותך